היה לנו עוד שאלה בפרשת השבוע, גם כתבנו זה באחד הספרים. אנחנו רואים אברהם אבינו, מתי שבאו לו המלאכים, הוא לקח שלוש בהמות ושחט אותם. בשביל מה? ונתן לישמעאל להביא להם שלושה לשונות, שיוכלו שלושה לשונות. אז אין לנו כפייה חזקה ביותר. בשביל מה צריכים לתת להם דווקא שלושה לשונות? לא צריך לשון, תיתן להם בשר אחר. למה צריך לשחוט שלוש בהמות בשביל שיהיה שלוש לשונות? תן להם בשר אחר לאכול. בשביל מה צריך בעל תשחית שלוש? למה צריך שלוש בהמות לשחוט? זה בעל תשחית. ועוד, למה אברהם אבינו נותן את זה לישמעאל, שישמעאל יעשה את זה ולא מישהו אחר? למה דווקא ישמעאל? אלא הפירוש הוא כך, אברהם אבינו רצה לחנך את הבן שלו, את ישמעאל. מה הלשון מסמן? לשון הרע. אין דבר יותר קשה בעולם מלשון הרע. אין חורבן בעולם יותר קשה מלשון הרע. ואברהם אבינו רוצה לחנך את הבן שלו, את ישמעאל. תיתן למלאכים שלוש לשונות, תראה למלאכים, תראה לאותם ישמעאלים, לאותם אנשים, וגם אתה תלמד שצריך להיזהר מלשון הרע, וזה הדברים שנותן להם לאכול, ועל זה שוחט שלוש בהמות, זהירות קשה ביותר מלשון הרע, כן, דבר שהוא חמור וקשה מלשון הרע.